בסייעת הנשמע המשיכים ס, קס, ח, אמצע סעיף א ואם אינו ירויצא. מהשיעור הקודם למדנו, אדם שהתפנה לפני הסעודה, כעת צריך ליטול ידיים ולברך השיוצר, וגם ליטול ידיים לסעודה. אז המחבר פוסק שיטול פעמיים, נטילה ראשונה, נטילה שאיננה גמורה, רק לניקיון, ויברך השיוצר, נטילה שנייה, לסעודה. אומר המחבר, ואם אינו ירויצא ליטול, אין לו אחס למשל, יש לו מעט מים. אז יש לו עצה כזו, וכמו שנראה מיד, העצה הזו לא אקטואלית בזמנ... בזמננו שאנחנו נוהגים ליטול ידיים על כל יד רביס, אלא מדובר שהוא נטל לפחות מרביס. אז מה הוא עושה? לאחר ששופך פעם חס על יודוב, אז עדיין לא נגמרה טהרת הידיים, כמו שלמדנו, צריך ליטול נטילה שנייה, כמה הם עצמם נטמעו. אז עדיין לא הגיע זמן חיוב ברכס על נטילת סודיים. ממילא אין כאן הפסק, ולברך השיוצר הוא משפשף, משפשף את ידיו זו בזו כדי שיהיו נקיות, יבורך השיוצר, ואחר כך נותן נטילה שנייה, ואחר כך וחכביש הסניגוב, יבורך על נטילס ידיים. אז למעשה, איך הוא משפשף? ראינו מסים מקורסה והרבה, מי שמשפשף אחרי נטילה ראשונה, אז הידיים יטמעו זה מזה, כבר לא מועילה נטילה שנייה. הוא אומר המשתברו שמדובר שהוא שפך על שתי הידיים כאחת, אז שני הידיים נחשבות כיד אחת. ולכן אפילו שהוא שפך עליהם פחות מרביס, זה נטילה ראשונה יכול לשפשף אחת זו בזו, ואחר כך נוטל נטילה שנייה, אז אברך השיוצה מיד אחרי השפשוף, ונטיל הסודיים, אחרי הנטילה השנייה, היא שעת הניגוב. אבל אנחנו נוהגים ליטול רביס, אבל סך הכול יד ויד, אז מיד נגמרה טהרת הידיים, והגיע הזמן לברך על נטיל הסודיים. אם אברך השיוצה זה הפסק בנטילה לברוכה, כותב השבט הלוי זה הפסק שמעכב גם בדיעבד. כי ברגע שהוא נטל, אז צריך מיד לברך, ואם הוא יאמר ככה את השיוצר, אז הוא יפסיק בדיבור, הוא כבר לא יוכל לברך על יטל הסודיים. ואפילו שלדסה מרשל, גם באופן כזה צריך ניגוב, לי הם ברוכר חוששים לדסה שוכנות, שכבר לא צריך ניגוב. ולכן יותר טוב לעשות כאופן הראשון שלמד בשיעור הקודם. אבל שם הזכיר המשתברורו, שלהפך, לברך על יטל הסודיים ואחר כך השיוצר, יש פוסקים שמקילים, ואם אין לו מספיק מים, יכול לעשות כך. סייב בייז עם רבי מסובים בסעודה. אז מי נוטל ידיים ראשון? הגודל נויטל יודוב תחילו. זהו כבודו. כך כתוב בגימורי. אבל, והראש הוא טוען כך. בזמן הגימורי היה לכל אחד מהמסובין שולחן בפני עצמו. נטל ידיים, מיד בירך ואכל. אבל עכשיו שיש שולחן אחד גדול, וכולם אוכלים ביחד, והגודל, הוא מברך המויצים, הוציא את כולם ידי חובה ברוב ועמד רס מלך. אז בהראש שהורו גיליטל באחרינו, היה הגודל כמובן. שלא יהיה להפסיק בשהייה מרובה, כמו שנראה בסימי קופס המערבוב, כדי להילוך חובבי זמו, ושלא יהיה לדעבר אפילו שיחה מועטת. ולכן, אדם נטל באחרינו. מה קורה עם כל שאר המסובים? אין ותמיה בפניו, גם אצלם יש שעה שהפסק. אדם מובא כאן, נראה מהם אחרינו, כתוב על שער הציון, שייתכן שצריך אותו לחוש למבורך, שהוא העיקר יותר. אז צריך אותו לתקן יותר. עכשיו ככה, מאחר בסימי קופס המערבוב הסכים, שטוב להיזהר מלהפסיק ומלדבר, אחרי הברכה עד האכילה יש מתירים, אבל הוא מחמיר בזה. וכך נהגו כל להם להחמיר בזה. ואפילו בשהייה רבה מחמירים, כדברי שם. ואם כן אמר המשתגורו בסעודות גדולות שיש הרבה מסובין, אם ימתינו כל המסובין עד שייטול הגדול, אישו הרבה מאוד. ולכן עדיף שכל אחד ייטול ידיים ויברך פייד המויצי. ואז חוזרים לדינה הגימורה, שהגודל הוא קודם, צריך לכבד אותו, הוא נוטל ידיים. ומיד מברך לא אמתין על כולם, וכל אחד מהמסורמים יטול ידיים, ומיד מברך, וכך לא יצטרכו לשהות כלל בין הנתיד לתחילת הסעודה. הבאמת אם אין חשש של רבה, עדיף לכתחילה להוציא אחד את חברו. או למשל בשבת צריך להמתין על משנה, אז עדיף שאחד יעשה המועצה עבור כולם, משום עיד מצווה, כמו שמבואר לאלון, כי ברויב עם עד רס מלך. וכאן סייענו בסייעתא דשמיא, אירחס נתיד הסעודיים, עד כאן הדף היומי.